נמצאים פה עם חטיבה 460 בבית ספר במרכז ג'באליה. אפשר לראות רגע את הלוח שמאחוריי, זה בית ספר שתפקד עד ה-5 לאוקטובר, יומיים לפני המתקפה. אם נצא רגע החוצה, אפשר להסתכל פה על כל המרחב. מצד אחד, יש פה את הסמל של ירושלים בהר הבית, מצד שני, להרדסים. בתוך הבית ספר עצמו, ממש במרכז שלו, בית ספר שאני מזכיר, תפקד עד ה-5 לאוקטובר ולמדו פה ילדים. אפשר לראות שיש פה ממש פיר משמעותי, מתוכו יוצאים מחבלים. אפשר לראות את הסולם שעובד עד למטה, בערך 30 מטר עומק של פיר, שהבית ספר מזין אותו בתשתיות חשמל. אפשר לראות פה את הכבל שיוצא מתוך הקיר. ממש משמאל הסולם יש כבל שיוצא מתוך הקיר, שהבית ספר מזין אותו בתשתיות חשמל ומים.